בזמנו נעשתה עבודה בנושא הזה, תמ"א 15 ב' נדמה לי, העבודה הזאת הצביעה על שני מקומות שבהם ניתן לעשות את השדה המשלים לנתב"ג, כדי לענות על אותה בעיה של קיבולת שמתמלאת והולכת, אחד בנבטים והשני באזור ציקלג, עבודה שנעשתה על ידי משרד לרמן בזמנו ואושרה טנטטיבית אבל לא ממש קיבלה את הגושפנקה הסופית. אני חשבתי תמיד שהרעיון לפתח בנבטים שדה חלופי הוא רעיון מצוין. נבטים זה היום שדה צבאי, אנחנו מכירים אותו, זה לא סוד. יש בו גם מסלול שהוא המסלול הארוך המשוכלל במדינה, ולפחות לתפיסתנו בהרבה שנים אין מניעה מלקיים בו בו זמנית גם שדה צבאי וגם שדה אזרחי. צריך לומר שעמדתי זאת לא התקבלה, מערכת הביטחון מאוד מתנגדת ויש הרבה סיבות לטענתם מדוע זה לא יעבוד וזה לא נכון לעשות, ונשארנו בלי האופציה הזאת. החלופה הנוספת שהייתה לשני הציקלג, לפי דעתי הוא לא, זה לא מקום שיתאים בסופו של דבר, ולכן אנחנו נמצאים היום עם שתי חלופות. חלופה אחת זה חלופה בים, שאני חושב באמת שצריך היה לפתח את זה כבר לפני 15 שנה, ולצערי, למרות הרבה מאוד ניסיונות, זה לא הגיע לידי מימוש. והדבר השני, יש כרגע ניסיון לפחות לראות ברמת דוד שדה משלים לנתב"ג. שעל פניו זה נשמע מעניין ויש לזה אולי סיכוי טוב מבחינת הפריסה הנכונה בתוך מדינת ישראל, כיוון שהצפון מחייב איזשהו מתקנים מהסוג הזה או עוגנים מהסוג הזה כדי לעשות את השינוי בצפון. אני הייתי שמח אם היה אחד בנבטים ואחד ברמת דוד, אבל אנחנו צפויים כרגיל כשמדובר בשדה שדה תעופה, אנחנו צפויים לכל מערך ההתנגדויות והקונפליקטים שקיימים מול ההתיישבות שנמצאת מסביב וכל אלה שירגישו שהם נפגעים, ונשאלת השאלה אם באמת הנזק שווה את התועלת מצד אחד, ואם יש פתרונות מתאימים. אין לי כרגע אינסייט ברור לעניין הזה. אני מאוד הייתי מעודד את הפיתוח של הרעיון הזה וקידומו, ולשים את התוכניות ולבחון אותם מול התושבים ועם התושבים ועם כל בעלי העניין בהיבט הזה, ולראות כיצד מקדמים אותו באמת ברמת אביב, ובמקביל מתחילים באופן נמרץ, יש היום מכרז כזה שמתגלגל באופן נמרץ כדי לטפל בנושא של שדה התעופה המשלים בים. לא הייתה התכוונות למקום פיזי מסוים. דובר במשך השנים על הרבה מאוד חלופות, מול תל אביב זה נשמע כאילו טבעי, ובעיקר אם רוצים להוציא שדה דוב, אז רצו לראות אותו בים, או חלופי לו בים, או להצטרף למשהו בים, אז הייתה אפשרות כזאת, נתניה דיברה על איזושהי אפשרות, אשדוד, ראשון, כל אחד ניסה להציע הצעה מהסוג הזה, אין לי עמדה ברורה כרגע להגיד איפה המקום ה... אידיאלי מבחינה זאת. אני מזכיר שהבעיה העיקרית, היא החיבור ליבשה. זאת נקודת החיבור. אגב, היה פה גם פרויקט גמר אחד לפני כמה שנים, בטכניון, שעשה את זה מול אטלית, לדוגמה. פרויקט גמר מאוד מעניין, מאוד יפה, ולעשות את זה מול אטלית. אבל אפשר כמובן, אין לי עמדה ברורה מהו המקום הנכון במקרה זה. Thank you.